באה השבת, ושעה, מרובב את החיים, את הנשמה של האדם, את התקווה, ואת כל מה שככה, במשך השבוע נגנס ונכמס. שבת ככה, מורד לתחייה, בסוף לפני שהיא הולכת, אנחנו עושים מלווה מלכה. אנחנו הולכים ללוות אותה. כשאנחנו מלווים את המלכה, את הקדושה ששרתה בשבת, אז אנחנו הולכים איתה, והיא נשארת איתנו. בסדר, כמו שהיא, אנחנו נשארים איתה, ככה היא נשארת איתנו. זה דוד צדיק. הלוך חזור, אנחנו הולכים איתה ואיתם. תקדם לתפוח, אומר המקובל ליהודי, הוא נכנס, קח את התפוח, לא, לא, כולם צועקים לו, לא, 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 הוא מבין, הוא שחזר על התפוח ככה, נסה לקחת, כולם צועקים לו, לא, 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 הוא מבין, אתה אמור לו, תקח את התפוח, בוא תקבל את התפוח, נסה לקחת, לא, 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 אתה אומר, אז מה אתה רוצה, אתה תקבל את המנוקח, לא, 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 תקבל את התפוח, עשה סימנו, עשה ככה, אחר כך עשה ככה, עשה ככה, ואז תקבל את התפוח. זה יודע לי, אם אתה בא להשתלם, אתה בא לספור. אני חשבתי, סגרתי חכם מבוגר, אני בן 80 הוא היה, אחד מבעלי ירושלים. תוך השיחה הוא אמר, אני בן 80, ואני ברוך השם אומר לכם, שאני 70 שנה, כל מה שאתה לוקח את הגום, וכל השנה יש לי חידוש חדש. הדרש של אתמול הוא גם שם בשבילך, פתאום אתה מגלה עוד רמזים, ועוד, יש פה עוד רמזים, עוד שאלות, ועוד, צורף, מה היה? כל אדם מתעלם, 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 הולך וגדל, אל תגדל מאוד, תהיה עמוס מלא תורה, מלא ברכה. מצוין, משיך עוד ברכה, וצינור לברכה. לברך אחרים, לברך בעצמו. הנשא כמעט המתגבר, כנראה שלא פוסק. זה הקדושה האמיתית, העוצמה של התורה. מדברים, מה אתם עושים כל היום? מדברים, דברי תורה, מה מדברים? קוראים אותיות, מה אתם קוראים אותיות? מה יש באותיות? יש סוד באותיות, יש בזה אור גנוז, אתה לא מבין, תתחיל ללמוד, תראה, קדושה, תורה כמו שצריך. אז בעצם הסוד הזה נמצא, נמצא ומופיע, הוא נמצא במדרש, הוא נמצא בנשמות שלנו, וזה מה שהתחלתי להגיד, הוא נמצא גם בדור שלנו. הדור שלנו זה דור שמחפש את הסוד. הוא מחפש את הסוד לא רק ללמוד קבלה, שזה דבר שכולם מחפשים. האדם שלומד מתוך חופש, כמו פה, בישיבה, אם הוא לא מחובר מפנים, זה לא מחזיק אחרי כמה שנה, שתיים, שלוש, אני לוקח את הזה והולך. יצחק דיבר פה על רוח הקודש. לפני חצי שנה היינו בבית של ינון אליהו, ישב הרבי מרדכי עם הרב שמואל, והרב מרדכי אליהו ישב שעדיין וחצי, ורק סיפר סיפורים של רוח הקודש על הבבא סאלי. ישבו שם הרבה בעלי תשובה. ישבו מול ככה מרותקים, ואז הרב אליהו אמר, אם אף אחד לא היה ראוי לדבר הזה, לא הייתי מספר את זה, אבל כל אחד ואחד ראוי לדבר הזה, כי הבבא סאלי היה בדורנו, זה אומר שגם כל אחד ואחד יכול לקבל את זה. אבל אתה צריך לבוא אלינו. לקבל את התפוח. אבל לדעת שאנחנו יכולים לקבל, שיש לנו ידיים לפתוח את הידיים, לקבל. בנחת, בשמחה, באהבה, כל דבר.
מושג ישראלי מצוי תקשורתי שנקרא שקט. זה ממש יודעים מה, שרוצים שקט, קצת שקט, תמיד אומרים את זה אחרי זה, רוצים קצת שקט. עכשיו, בסדר, אחרי זה משהו, קצת שקט, אבל זה מושג פשטני מאוד, המושג הזה שקט, בגלל ש... אם אתה רוצה שקט, כאשר המציאות היא ליד בעיות, ליד חסרונות ובעיות, אז מה זה שקט? שקט זה סתם סם כזה, סתם זה טשטוש. זה לא משהו אמיתי, יסודי. שלום זה משהו הרבה יותר עמוק משקט. זה משהו שהוא קשור לשלמות, קשור לתמימות. הרב קוק אמר על עצמו, וזה בחדרה, הוא אמר ככה. מי שאמר עליי כי נשמתי קרועה, קרועה, לחתיכות, כי נשמתי קרועה, יפה אמר. אבי שכתב על הרב קוק, נשמתו קרועה, בין כל הניגודים, הוא אומר הרבה דברים, הרבה שיטות. אבל מי שאמר עליי שנשמתי קרועה, ברנר, כן? מי שנשמתי קרועה, יפה אמר. מי אמר עליו? ברנר. הוא אומר, מה, האם אפשר לדמיין מישהו שאין נשמתו קרועה? כל כך הרבה ניגודים, כל כך הרבה צדדים שאדם רוצה לחפש ושואף, או נשמתו קרועה, וכל הדברים הטובים שהייתי בכל מיני מחוזות. הוא אומר, אבל מה? הוא אומר, החידוש הגדול הוא להגיע להרמוניה, להגיע למקום ששם הכל משתלם ונהיה מקום אחד שלם, ויש מקום כזה, מקום ארץ ישראלי כזה. יש הספד של הרב ליכטנשטיין, הרב ברוירבך, יזיק לברכה, שהוא אמר, שהוא משונה לגדול אחר שהוא הכיר, שהוא תמיד היה במתח, תמיד היה במתח, הוא ראה את המתח כדבר עקרוני, הוא אומר, בסדר, אני תמיד הרגשתי את התמימות, את המקום של השלווה, שלווה של ירושלים, איש ירושלים, ירושלים זה מקום שכל הדעות מתאחדות, בסדר, זה גם היה אישיות כזאת, ושם תמיד הרגשתי איש של שלווה, מקום של שקט עמוק, אבל לא שקט שנובע משטחיות, לא שקט פשטני, אלא לבוא במקום של שלמות, פנימית. אני אומר, זה יכול להיות מקום מאוד גבוה, מקום מאוד עמוק. מקום של איזו שלמות עמוקה, ופצועות של תמימות עמוקה, שלמות עמוקה, שנמצאת בתוככי ירושלים, בתוככי ישראל, שהיא מאחלת את הניגונים, את השירות, היא הרבה יותר עמוקה, עומדת מעליהם ומתוכה פנימה. ושאנחנו שרים, יהי שלום בחילך, שבא במתך לשלום, זה החיבור של כל הטוב שבישראל, לכל פלגיו וצדדיו, שזה בא מירושלים, המקום הכי פנימי, זה שיר לירושלים, יהי שלום בחילך שלום במתך, זה שיר לירושלים. ואז זה ראש שלווה, שלווה, שלוות קודש. יש לרב כותב נטוי כזה, שלוות קודש, שלוות אדנים, מקום של נשמה שבעה, נשמה רגועה, כי היא מצאה את התמימות ואת השלמות שלה. אז לזה אנחנו שואפים בירושלים, שנגיע למקום כזה של שלווה ושלמות פנימית עמוקה של ירושלים מעט. ניגון חדש של יהי שלום בחילך, של יצחק פוק. אם הרב יצחק דיבר על נשמה שמרגישה קרועה בעצמה, אז לפני שבועיים שלוש היה לה והיה איתו רעיון במעייני הישועה. נפש קרועה, ממש כתבה מאוד מעניינת. הוא עזב את המשפחה שלו לאיזה שנה והלך לגולן. להתבודד, ללמוד על עצמו. אז יש לו שירים גם מאוד עמוקים. זה אומר שגם נפש קרועה, איך את הניצוצות, רגעים שהיא חוזרת השלמות שלה. לא להישאר בקריאות, חבר'ה. לא, קריאות זה טוב. אל תהיו קרועים. זה לא, זה חלק מהחיים, זה טוב, זה בריא, זה חיובי, אבל יש איים של שלמות שאדם... הרב חיבר את זה למגילת רות. אצל רות המואבייה היה את הרגע שנעמי אמרה לה, הרופאה הלכה
שוב אחרי, יותר, עזבי אותי, מה, אין לך תקווה, יש לי תקווה. גם הייתי עלה לאיש, מה, הם עזו לי בנים, תלכי. ורות, זורק את כל החשבונות שלה ואומרת, אמר חמי, באשר תלכי אלך, באשר תלידי אלין, אמר חמי, ולאייך אלוהי. יש רגעים תמיד, יש רגעים, זה לא כל יום ולא כל רגע, אבל יש רגעים כאלה בחיים של אדם, שעומד במבחנים גדולים, ואז מתגלה הגדלות שלו, אם עומד לניסיון, צדיקים, שהוא עומד והולך במסירות נפש על האמת הפנימית, על אהבת השם. זה צדיקים גדולים. יש מסופר על איזה חסיד אחד, שפעם חזר הביתה לביתו בערב, והוא רואה את ביתו עולה באש. כולו נשרף, תחשבו אדם שכל הבית שלו נשרף, כל התחילות שלו נשרפה, אין, הוא... קם, זה לא כמו היום יש משרה סוציאלית וזה, אין. קם בבוקר, כל הלילה הבית שלו שרוף, אין לו כלום, נשאר בחוץ. נכס היא כסף, נכס היא כסף, הכל נחרב, כל מה שהוא בנה נחרב, כנגד אדם. ספר על החסיד הזה שהוא הלך, הגיע רע, הכל שרוף. והוא, עם הרגע הזה, של המבחן הזה, הוא כל מה אומר, אני מותח בהשם, מאמין בו, אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. ולקראת הבוקר התחיל לנגן את הניגון הזה, שאני מזמירות, של חבל. Hey.